הקולנוע. בננה טעימה טיל, ישר מהגליל. תשאלו כל דבר. סימן איכות של חקלאי הגליל. טוקר בשישי, תודה שחזרתם אלינו. לרגל 45 שנות פעילות לארגון יד שרה, חולקו תעודות הוקרה למתנדבים המסורים באירוע חגיגי במעמד מייסד הארגון, הרב אורי לופוליאנסקי, לשעבר ראש העיר ירושלים, וראש עיריית ירושלים הנוכחי מר משה לאון, ופז רובינזון היה שם. אדון עולם, אשר עולם, בדרך. מצטיינים. הרגע המרגש מכל מגיע. כשראש העיר האהוב שלנו, מר משה לאון, נכנס אל האולם. עם ראש העיר לשעבר. האהוב ביותר, אהוב מאוד. המייסד של ארגון החסד, יד שרה, הרב אורי לופוליאנסקי. היום, כשאנחנו מעלים על נס כאן באולם מועצת העיר ירושלים, את המתנדבים הוותיקים של יד שרה על תרומתם המיוחדת לפרט ולחברה בירושלים, אני יכול בהחלט לראות בך, ידידי ראש העיר, כאחד המתנדבים הוותיקים ביד שרה. יד שרה זה ארגון ירושלמי שצמח פה, אז יש פה את כמות המתנדבים הכי גדולה ואת כמות הפריסה הגדולה ביותר. הם בעצם משכילים לעזור איפה שהמערכות קצת כושלות או קצת יש שם וקום, אם זה הסעות, אם זה עזרה שמגיעה לבית, אם זה מרכז המבקרים המדהים שיש להם. שיתוף הפעולה שלהם עם העירייה, עם הרווחה, הוא נהדר. כשלנו יש איזשהו מקרה שלא תמיד לנו יש את כל האמצעים לעזור, יחד עם יד שרה הרבה פעמים אנחנו מוצאים פתרון. אומרים, 10 קבין של יופי ירדו לעולם, 9 נטלה ירושלים. אך החלק היפה ביותר בירושלים הוא האנשים שבה, הערבות ההדדית שבה, הדאגה של איש לרעהו והיוזמות שכל אלה מצמיחות. מי שזוכה לעשות למען התושבים הללו הוא אתם המתנדבים. השירותים שהעירייה והמדינה נותנים נגמרים איפשהו, והגמישות היא קטנה. כל דבר במדינה לוקח הרבה מאוד זמן. המדינה כל הזמן מתקדמת, אבל לוקח לה זמן. היום, אם תושב צריך מענה מהיר, וזה לא משנה אם זה יולדת אחר בחופשת לידה, או קשיש, או אדם שרוצה שמתנדב יגיע אליו הביתה להפיק את הבדידות שלו, הזריזות והמהירות של יד שרה נהדרים. אני רוצה להודות לכם בשם כל אותם אנשים, להם אתם עוזרים יום-יום. יישר כוח ובהצלחה. תודה רבה לפז רובינזון וליד שרה. עכשיו, לכבוד חג הפורים המתקרב, אנחנו מאחים כאן את אורגד רואש, מנהל מגמת קונדטוריה באורט דן גורמי, משלוחי מנות הום-מייד.